הראשון לשנת 2019-20. מודה לכם שבחרתם לקיים את הכנס בעירנו על יום הכנס. סבא, המועדון המארח, רוטריונים ובני בנות זוגם, מכובדיי כולם. ברוכים הבאים לכנס האזור הראשון לשנת הרוטרי 2019-20. קיבלתם את איגרת הנגיד מספר 3. השתדלתי שהיא תהיה אינפורמטיבית ומעניינת, וייתכן שאחזור על מספר ידיעות לטובת אלה שלא קראו. קיימת הרגשה שתנועתנו נמצאת בתנופה מחודשת ומעודדת, ועל כך ארחיב בהמשך. בחודשי יולי-אוגוסט ביקרתי בערבי חילופי נשיאים והנהלות בלוויית עיר התראייתי ומזכיר האזור יונה מזור ואתר אשתו, בלמעלה מ-23 מועדונים עד אילת בדרום. הייתה זו הזדמנות נעימה לפגוש חברים ותיקים ולהכיר חברים שלא הכרנו. אחת המסקנות מהביקורים האלה, שקיים הכרח קיומי להצערת גיל הרוטריונים והגדלת מספר החברים במועדונים. קיים צורך של מנטורים לחיזוק מועדונים הזקוקים לעזרה ולמועדונים חדשים שבהקמה. לצד הנגיד, הוקמה השנה ועדה לשימור חברים בהנהגתו של נשיא לשעבר ירון מטר ממועדון קישון, ונערכו כבר 2 מפגשים מתוך 4 ייעודיים ללימוד הבעיה וכיצד להתמודד לבלימת הנשירה ושימור חברים, שזו בעיה לא רק ארצית אלא כלל עולמית בארגון רוטרי העולמי. בד בבד צריכה להיות ועדה לגיוס חברים פעילה ומתמדת בכל מועדון ומועדון הנפגשת אחת לחודש ורצוי בנוכחות ראש אשכול. כמו בכל תנועה וארגון, יש תמיד מקום לשיפורים, ואני מאמין שאם נעבוד ונשתדל, נצליח. שיקופית מספר 5. הרשו לי לברך את 3 המועדונים החדשים שהוקמו והתכבדתי להעניק להם את הצ'רטר בחודש ספטמבר. 1. מועדון אשקלון צפתא. יקומו נחבי המועדון הנוכחים מועדון יסוד המעלה בגליל. מיכה תמיר הנשיא התנצל הבוקר שהוא נפל למשקל ונשאר במיטתו, והחברים האחרים שהם משמנה וסלדה של הצפון, הם כולם אנשי עמל שעובדים. מועדון פרדס חנה קרקור,
שביקרתי בשלבי ההקמה ויקבל חגיגית את ההסמכה ביום שני, ה-12 בנובמבר, ויקומו נא נוכחים מהמועדון אורי פרץ, הנשיא היפה. אין תענוג גדול יותר מלהיות נשיא מייסד. אני אומר לכם את זה מהניסיון. לרוטרי העולמי ולעזור שלנו יש מטרת על להתאים את רוטרי למאה ה-21. מועדונים חדשים הם הפתרון והדרך העיקרית להגדיל ולהצעיר את הארגון. לשם כך אנחנו זקוקים לעזרתכם חברים. אנו פונים מכאן לקהל הנוכחים לאתר אנשים, בעיקר כאלה שאינם ברוטרי, המתאימים להיות נשיאים מייסדים פוטנציאליים. יש לנו ועדה להקמת מועדונים שבראשה נשיא לשעבר אילן זורמן, איפה הוא? שיקום, תכירו אותו, שלא מכירים. ואליו צריך להפנות את המועמדים. נשיא מייסד צריך לפעול בצמוד לרפרנט, מלווה בצוות הקמת מועדונים. צריך למצוא 3-5 חברי הנהלת מייסדים, או לפחות מזכיר וגזבר מיועדים. אלה הם היכולים לעניין חברים וחברות שחלקם יישארו וייצרו קבוצה ראשונית של 10-15 חברים לאורך של כ-4-6 חודשים, עד אשר תיווצר קבוצה מגובשת של 20 חברים ויותר שמרגישים נוח אחד עם השני. נכון להיום, יש לנו מספר מועדונים כבר שבהקמה. תל מונד, עם נשיא מייסד מיקי היימן, מתוכננת פגישה עם הנגיד לקראת גיבוש הקבוצה להגשת הבקשה להסמכה בימים הקרובים. הם כבר משתתפים, רבותיי, במיזם רוטרי הנועם הצעיר ומקיימים מרכז יד שנייה בקהילתם. מועדון כוכב יאיר, נשיא מייסד גדי שושן ונורית בר-לב, נמצאים בשלבי גיבוש לקראת בקשה להסמכה. על הרפרנט דני גלבוע ועמוס סלע. הזמן רץ, ולכן נציין רק את שמות היישובים הנוספים שמעוניינים ונמצאים בשלב כלשהו, שתראו שישנה תנופה מעודדת. ובכן, אלה הם: טירת הכרמל, שדרות, יוקנעם, רמת ישי, באר שבע, TLV, מועדון חדש לתל אביב, הוד השרון, סכנין, מועדון צעירים הייטק בנצרת, נתניה פולה, קריית השרון, וחובה עלינו להקים מחדש את מועדוני גבעתיים, פתח תקווה וירושלים מערב. הוועדה הזו מטפלת גם ביעדים פוטנציאליים להקמת מועדונים נוספים בקהילות שוהם, אורנית ועמק חפר. נאחל הצלחה לכולנו. התחלנו בביקורי הנגיד במועדונים באזור. זו ההזדמנות המתאימה להציג את הישגיכם ופועלכם בחברה ובקהילה שלכם. הביקור הראשון נערך במועדון תל אביב יפו, מועדון שקיבל אותי לתנועה בשנת 1978. אחריו מועדון רחובות שמתכנס בבניין העירייה, המציג בגאווה על קיר ענק את מאיץ החלקיקים ביד חיים ויצמן, שתכנן אבי, זיכרונו לברכה, אדריכל משה הראל ונשיא לשעבר של מועדון שרון הרצליה. לאחרונה ביקרנו במועדון אפקה אביבטק בנוכחותו של אלוף במילואים אביו בינון, מפקד חיל האוויר המעולן לשעבר, שסיפר על מיזם פירסט, המדריך ומחנך נוער בדגש על עיירות פיתוח בנושא רובוטיקה וטכנולוגיה מתקדמת. חברים, לפניכם נמצאת הרולאפ החדש של ארבעת המבחנים בעיצוב חדש ואטרקטיבי בשלוש שפות ולוגו רוטרי. תוכלו להזמין עותק בעלות של 200 ש"ח ליחידה ולהציג אותו לצד שולחן הנשיאות בכל אחד מראשי המועדון. מועדני לוד וחולון כבר הרימו את הכפפה ורכשו כל אחד מהם רולאפ כזה שיש לי אותם פה איתי. כידוע, ארבעת המבחנים במחשבותינו, דיבורינו ומעשינו עומד בראש סולם הערכים של רוטרי ומשליך על כל אספקט של חיינו. אתיקה,
יושרה, שוויון, שמירה על הטבע והסביבה, כבוד הדדי וחינוך לערכים. מראשית תפקידי כנגיד הקניתי חשיבות רבה לנושא האתיקה. הוא משתתף פעיל בוועדת האתיקה הארצית המתכנסת מדי חודש אצל נגיד לשעבר שאול דאנג'לי, בראש הוועדה נשיא לשעבר רפי פריאל, וחברים בה נציגים ממועדונים מכל רחבי הארץ. גם השנה התקיים כנס האתיקה, ואני מאוד ממליץ לכל אלה שטרם השתתפו בכנסים קודמים ולאלו שכן לבוא לשמוע נושאים מעניינים הנוגעים לכל אחד מאיתנו ב-21 במרץ 2020 בתל אביב. מכאן לנושא הקרוב לליבי, חלק מכם כבר שמע עליו, אני אחזור. נושא שבחרתי ליישם בשנת הנגידות שלי, דבר יפה, דבר בנועם. ויהיה השנה אחד הנושאים המובילים בבוקר הנועם הצעיר, שזה מיזם הדגל בעל החשיבות המובילה שלי לשנה זו. כ-10,000 תלמידים השתתפו מ-220 בתי ספר בשפות עברית, ערבית ואנגלית. צוות השופטים השנה יכלול אנשי ציבור שאינם רותם יפים. לדוגמה, נועם למנשטרייך, ראש החוג לתקשורת בבינתחומי בהרצליה. דן תיכון, יושב ראש הכנסת לשעבר. חגי מאור, חבר הכנסת לשעבר. אורי זכאי, מייסד ליגת הדיבייט בארץ. טובה בן ארי, מיישמת חוק זכויות התלמיד במשרד החינוך. מושיק תימור, עיתונאי ושדרן רדיו. רון קיטרי, מנכ"ל הריאלי ודובר צה"ל לשעבר. ועוד רבים שהשמות מדברים בעד עצמם. המלאכה הרבה נעשית ללא לאות ובנחישות על ידי חברי כל הוועדה שבראשותה נשיאה לשעבר חיה קובץ'. היא נמצאת כאן? כן, יושב לו. כל הכבוד. המטרה והמסר בבחירת הנושא דבר יפה, דבר בנועם, היא לקדם את המודעות לתרבות הדיבור וההקשבה, בפרט בקרב הדור הצעיר שנחשף לתקופה בשולטת הברוטליות, אלימות ובריונות, במקום הכלה וכבוד הדדי. בעצם העלאת הנושא יש בידינו אפשרות לעורר מהאדישות, בתקווה שיחול מפנה בהתייחסות לזולת, לפחות בקרב התלמידים ומשפחותיהם והנחשפים לנושא. חברים, אתמול, 24 באוקטובר, התקיים באולם כולו יום הפוליו. הייתי אמור עכשיו ללבוש טישרט אדום עם End Polio Now, אבל אני מצווה להציג את הנשיא העולמי במקטורן והניבה של המדים שלו בשנה הזו. מועדון כפר סבא הפליא בחשיפת הפרויקט בשיירת מכוניות שינה אתמול בעיר שנשאו פוסטרים אדומים אין פוליו נאו, ועל כך כל התשבחות לחברים שלהם. רוטרי נמצא בחוד החנית של מיגור הפוליו מאז שנת 1985. רוטרי העולמי עזר בחיסון של מעבר ל-2.5 מיליארד ילדים והפחית את מקרי הפוליו ב-99.9%. מאמצינו לא יעצרו ולא יסתיימו עד אשר יחוסל נגיף הפוליו וימוגר מן העולם לחלוטין. ואלה הם ארבע נקודות מרכזיות להקניית אסטרטגיה חדשה לסיום הפוליו מהעולם. אלה נתונים שקיבלתי ממטה הפוליו ברוטרי העולמי לחודש אוקטובר 2019, טרי לחודש זה, עם הבקשה למטרה להשאפיץ אותם במעמד זה. אז אחד, מדוע אנו זקוקים לאסטרטגיה חדשה? ובכן, התוכנית הקודמת הייתה משנת 2013 שהסתיימה ב-2018, אשתקד, והצלחנו בהישגים משמעותיים ביותר. הפוליו וירוס מסוג 2 הוצהר כמוגר בשנת 2015. הפוליו וירוס מסוג 3 נראה לאחרונה בעולם בשנת 2012, נתון המבטיח בסבירות קבועה שאינו קיים יותר בעולם. על פי דוח מעודכן לשמיני באוקטובר 2019, לא נתגנה פוליו למעט בפקיסטן
עם 72 עדיין יקרים לי, אפגניסטן עם 16, ניגריה 16 ואנגולה 18. מאז שנת 2016 אפריקה הוצרה למעשה כנקייה לפוליו. חייבים להיות 3 שנים רצופות ללא התפרצות אף מקרה פוליו אחד, אבל העובדה הקיימת היא שטרם השגנו את המטרה הנחשפת של מיגור הפוליו מהעולם, יצאנו בתוכנית אסטרטגית מעודכנת לשנים 19-23, בתקווה להגיע לקו הגמר למיגור מוחלט של הפוליו מהעולם. לתוכנית החדשה 3 מטרות עיקריות. הראשונה כמובן, מיגור הפוליו. השנייה, שילוב ושיתוף פעולה עם שאר ארגוני הבריאות בעולם, מעבר לפעולות הנרחבות של מה שנקרא GPEI, Global Polio Eradication Initiative, לחזק את מערכות הבריאות ולעזור להשיג תמיכה בחינוך. השלישית, לוודא במעקב על עצירת התפשטות מחדש של וירוס הפוליו. עלינו לוודא ולהוכיח שהווירוס במעבדות הושמד או נבלם כליל. לתקציב תוכנית החומש הזו נדרש תקציב של, שימו לב, 4.2 מיליארד דולר. ומדוע זה עולה כל כך הרבה? כל שנה עלינו לחסן 450 מיליון ילדים בלמעלה מ-50 ארצות. למנוע התפשטות הפוליו מהאזורים המקומיים הבעייתיים והנפוצים בעולם. בנוסף לילדים בפקיסטן ובאפגניסטן, אנו מחסנים ילדים בכל אפריקה ובאסיה ובפיליפינים. לשם כך אנחנו צריכים צוות ואנשים רבים לעזרה בביצוע חיסונים, וכל זה עולה בכסף רב. רכישת החיסונים, הכוללת גם כמות נוספת למקרה של התפרצות הפוליו, כל אלה עולים הרבה כסף. אנו חוקרים כ-100,000 מקרים של משותקים מסכנים בכל שנה על מנת לשלול פוליו. עלינו להמשיך במעקבים ולהבטיח שלא פסחנו על מקרים באזורים מסוימים. עלינו לבצע בדיקות מעבדה ומדגמים של ביוב ב-34 ארצות ולוודא שלא התגלה וירוס פוליו. כל זה עולה הרבה כסף. זו הוצאה משמעותית כבדה לתחזק את המערכת הזו ברמה שכזו מדי שנה בשנה. אז איזה אסטרטגיה יש בתוכנית הזו? דבר תמיכה טכנית. אנו מתמקדים ועוקבים אחר תנועות ילדים שקשה להשיגם, ילדים החוצים גבולות ונוסעים ברכבות, ובאים מאזורים שהכניסה שלנו אליהם מאוד מוגבלת. אני רוצה כאן בהערת ביניים להודיע שרק הרוטרי, ארגון הרוטרי העולמי, הוא זה שהצליח להשיג הפסקת אש עם הטליבן למשך שבוע, לאפשר להגיע למערות ולגומחות ולהרים הנידחים ולגאיות, להשיג ילדים ולתת להם את השתי טיפות על הלשון. יש לנו תשובה מהירה לפעולה זריזה היכן שהווירוס מתגלה, וביכולתנו להגיב במהירות ובעוצמה. אנו עובדים עם ארגונים אחרים להקפדה על שיטת מתן החיסונים וסימון אלה שקיבלו, ומעניקים שירותים נוספים כמו מים נקיים, תזונה נכונה וסניטציה. לעתים קרובות אומרים לנו אנשי המקום, אתם באים שוב לחסן נגד פוליו, אבל מה עם שאר הבעיות? אז מה יכולים הרוטריונים לעשות כדי שהתוכנית הזאת תצליח? דבר ראשון, להמשיך לתמוך כספית בתוכנית. יש לנו מחסור תקציבי של 3.270 מיליארד דולר. אנו זקוקים לתרומה של כל אחד מכם ולתרומות של גופים ומוסדות. אנו מסוגלים להמשיך לתמוך בכל מערכות החיסון ומעקב שהזכרנו לאל. רוטריונים בארצות ובאזורים אחד שהחיסון ממשיך ומתבצע צריכים לדרוש עזרה מהממשלות שלהם. להמשיך בחיסונים ולעזור למגר את הפוליו. אנו צריכים את העזרה, התמיכה והבנת מערכות הבריאות באותן ארצות על מנת להדגיש את החשיבות בביצוע. כפי שציינתי בתחילת דבריי, אתמול 24 באוקטובר צוין בכל ארצות תבל יום מיגור הפוליו מן העולם. יש להדגיש שהתרומה לפוליו היא תרומה יהודית שאינה נכללת במאמץ האזור לתרומות שלנו לקרן רוטרי הבינלאומי.
מכאן שאינה חוזרת בחציה לאזור לאחר 3 שנים, כמו התרומות לקרן הבינלאומי ולמען איתור פולאריס. מאחר ומטרת התרומה היא יהודית ומוקדשת כולה למטרה מצוינת לטובת מיגור הפוליו, היא נתמכת בנדיבות רבה על ידי קרן ביל ומלינדה גייטס ביחס של 2-1. מכל דולר שנתרם, עמותת קרן ביל ומלינדה גייטס מוסיפים עוד 2 דולר, משמעו 3 דולר. אינכם מתבקשים לתרום כראות עיניכם ונדיבות לבבכם לידי פליקס קליג, גזבר האזור. החלטתי שאנו נכפיל את סך התרומות שנאסוף באותו יחס של 1-2 מכספי האזור העומדים לרשותי. על פעולה ברוכה זו שלנו מאזור 2490 יצא דוח מפורט אל מטה מיגור הפוליו ברוטרי העולמי. בסיום השנה נודיע על תוצאות סך ההתרמה שלנו, שלכם. אני מקווה שהתמריץ הזה שבו אני משקיע 2 על כל שקל שאתם תתרמו מכיסכם, אלה פחותות בשבילכם, זה הרבה כסף למטרה נעלה. תודה רבה. טוב, אבקש להזמין לבמה את נשיאה מועמונים המכנים והנשיאים משנת הרוטרי החולפת, 18-19, של מועדוני רעננה, באר שבע ורמת השרון. לפי הסדר הזה יכובדו הנשיאים בדגלון ומכתב הערכה מאת נאמני קרן רוטרי העולמית כאות להצטיינותם בתרומה ממוצע פר חבר במועדונים הקרן המתמדת אניואל פאנד בשנים 2018-19. שלושת המועדונים האלה נכללים בין 1,550 מועדונים שהניבו מינימום $50 לחבר, מבין למעלה מיותר מ-35 מועדונים, מועדוני רוטרי בארץ. כאן המקום לציין שהישג זה, הודות לתורמים של מייג'ור דונר, נגן אלון בנדט, נגן נחום פרנקל ונגן חיים קלט. יעלו ויבואו נשיאי המועדונים של רעננה, של באר שבע, משה מכניס, אבוואי ואבי ינוס, ושל רמת השרון, איציק הפתח ויאיר אלקין. לא נמצא? אנא אעביר בבקשה, רגע, אני אעביר את זה. הראשון, והשני, למועדון סבא. אנחנו נוכל להציב את הדגלונים האלה ביותר מ3 מועדונים, אבל 3 מועדונים מתוך 1,550 שבאו בחשבון, מתוך 35 מ-35 אלף מועדונים, זה משמעותי ביותר. אנא אעביר את התודה והברכה מקרן רוטרי העולמי לכל במועדונכם, על החתום אריק שמלי, Chief Philanthropy Office, The Rotary Foundation Rotary International. בהזדמנות זו אני מבקש להזכיר לכל החברים את החשיבות בתרומתכם מדי שנה לקרן רוטרי הבינלאומית בסך $30 מינימום לחבר, לכל הרבה, כמובן הרי זה משפח. הפקדת התרומה של המועדונים תתבצע לפני מועד ביקור הנגיד במועדונכם. יש לנו את האפשרות להשפיע, מחויבות נעימה לסיים השנה
בסיסמה Rotary Connects the World, Rotary מחברים לעולמות. תודה רבה. היה בשיירת המכוניות היפה. רפי סעד נולד בכפר סבא וגדל בה. הוא בעל תואר ראשון במדעי המדינה וסוציולוגיה ותואר שני במנהל עסקים. כבוד ראש העיר, בבקשה. בוקר טוב לכולם. מתי. מתי הראל. מאוד מרשים. לפעם ראשונה שאני שומע סקירה כל כך עמוקה על הפעילות של רוטרי גם בישראל וגם בעולם כולו. מרגש מאוד. ואני ככה לחששתי פה קצת בצד ואמרתי, אתם חייבים פה להסיר את המערכת. לדעתי זה הפרויקט של השנים הקרובות כדי שיהיה פה כוחות חדשים ורעננים ולשמור על הלגסי והמורשת. בוקר טוב לכולם, אני מאוד שמח שאתם כאן בכפר סבא ואנחנו מארחים לכם כאן לראשונה. אני גם לראשונה מארח אתכם כראש עיריית כפר סבא, אני בסך הכל בתפקיד כ10 חודשים. אז מתי הראל היקר, צילה רפטיק, נשיאת כפר סבא, מתנדבות, מתנדבים, כל המכובדים שנעשו כאן הבוקר. אז אני שמח לפתוח כאן את הכנס בפעם הראשונה. רוטרי יש לו זכויות רבות, ארגון רב פעלים. מופיל 60 מועדונים ברחבי ישראל, ביניהם מועדון רוטרי כפר סבא, שאתמול זכיתי לביקור בשעות הצהריים של שיירה מרגשת מאוד שנעצרה בפאתי החאן כפר סבאי. יצאתי מהלשכה וכל המתנדבים עומדו שם והעבירו את המסר של המלחמה הפוליו העולמית. וזאת אמירה, ככה נוהגים, ככה מתנהלים וככה מעבירים ערכים ופועלים בקהילות. אני גם הבטחתי להם שאנחנו את כיכר רוטרי בכפר סבא נשדרים ונהפוך אותה לכיכר מאוד מאוד מרשימה כדי להגיע לכם. ארגון רוטרי מושתת על ערכים של אהבת הזולת, אחריות הדדית, מעורבות קהילתית, ואתם מהווים דוגמה ומופת כאן בעיר וגם במדינה כולה, וזה מאוד חשוב להצליח ולהשריש את זה לדורות הבאים. מועדון רוטרי כפר סבא מהווה מקור של גאווה לעיר כולה. יש כאן הרבה מאוד פרויקטים, אני כל פעם נחשף לעוד פרויקט ועוד פרויקט, סיוע לחיילים בודדים, סיוע לקשישים, מתן מלגות לתלמידים מצטיינים ועוד פרויקטים שונים בבתי הספר. החוסן של הקהילה, תמיד אני אומר בכל הכנסים, נמדד על ידי המעורבות של המתנדבים בתוך העיר, העיר כפר סבא. לדעתי אין עיר כדוגמתה במדינת ישראל, יש כאן 140 ארגוני מתנדבים והרוטר הוא אחד אם לא המוביל בהם בפעילות ענפה כל כך, וכך מחזקים את החוסן של הקהילה. כפר סבא יש לנו בין 5 הערים הטובות בישראל בכל המדדים, ושביעות הרצון של תושבי כפר סבא מהעיר יש להם מהגבוהה בישראל. בסקר שנערך, לא אני ערכתי אותו, 96.6% מתושבי כפר סבא מרוצים מהעיר שלהם. לצורך השוואה יש פה תל אביבי, בתל אביב זה 91% ובערים האחרות זה קצת יותר נמוך. וכל זה החוסן של הקהילה שלנו והביחד והיכולת להבין שיש פה רב גוניות של אוכלוסייה בעיר הזאת, זה גורם ליופי של כפר סבא ואני אגיע על כך. אני רוצה להודות לכם ואני מודה לכם מכל ליבי לכל אחת ואחד מכם על הפעילות החשובה הזאת, על המתי, מאוד מרשים, אני אומר את הפעם שנייה. מרגש לראות את המחויבות שלכם. 41 שנים אתה בפעילות הזאת, זה המון המון זמן, ורואים עדיין את התשוקה לעשייה, וזה עוד יותר מחמם את הלב. יחד כולנו נציל את החברה הישראלית קדימה, נשקיע בעולם, כמה שזה נשמע לפעמים פרוזאי קצת, אבל גם כשאתה ראש עיר, ואני אומר את זה לצוות שלי, צריך להסתכל קצת צעד אחד יותר גבוה. אנחנו נעשה את החינוך הכי טוב ונדאג שהתרבות תהיה הכי טובה, התשתיות והפיתוח העירוני, אבל יש ערכים שהם קצת יותר גבוהים ובערכים האלה אנחנו מתנגדים. העיר כפר סבא מתכוונת להוביל את המדינה בכל מה שקשור לקיימות בכלל, כדי שתהיה דוגמה לערי המדינה. אני לוקח את זה כמשימה
לאחת המשימות הכי חשובות שלי בשנות הכהונה שלי כראש עירייה, לא בשבילי עצמי, אלא בשביל הדורות הבאים. כשמציירים את הפירמידה של מאסלו, אז תמיד אומרים, הבסיס זה הצורך הקיומי, זה האוכל. ואם אנחנו לא נשקיע בכדור שאנחנו חיים בו, ואנחנו לא נגיע למצב שאנחנו נהיה בטוחים שהדורות הבאים ינו מכדור הארץ הרבה יותר טוב, כשגינו וכשלנו, זאת אחת המשימות. ומה שארגון הרוטרי עושה בעולם כולו מרגש מאוד, מפעים, ויש לי מה ללמוד גם. אז שיהיה לכם בוקר טוב, ותודה רבה שבאתם לכפר סבא. השנה, שנת הנגידות של מתי הראל, בחר הנגיד להוקיר חברים ותיקים לרוטרי ישראל שהשפיעו ועודם משפיעים על הארגון. תרומתם לחברה ולארגון לא מסולבת בז. אתם אנשים נדירים, חדורי מוטיבציה, ואנחנו מבקשים להוקירכם. אני מזמינה את הנגיד מתי הראל לטקס הענקת אות ותעודת הנגיד, ושמקבלי התעודות גם יברכו. יעלו ויבואו יוסף סרוג'י מנצרת, אלן פאקס מחדרה, יהודה שרמן מחדרה, שמעתי שהוא היה נשיא מייסד. עוד תודה על התיקון, תכף גם נגיע אליו, שאול זיגי מחיפה, אריה מהלול, אמרתי נכון, מחיפה, עבדאללה ג'רמיליה מנצרת, אפרים פריאר, דרך פריאר. התערבות הרוטרי בישראל. בחרתי להעניק להם בהזדמנות זו של הכנס הראשון איזושהי הוקרה על פועלם הנמשך. אבקש רק להבהיר שייתכן שנפלו אידיוקים ברישום רוטרי הבינלאומי. ישנם רוטריונים נוספים שרשומים ברוטרי העולמי משנת הקמת מועדונם, שאינו משקף את שנת הצטרפותם, מכיוון שמצאנו כאלה שאם היו מצטרפים בשנה שמצוינת, הם היו בגיל הבר מצווה כשהצטרפו. ואם עברו ממועדון קודם, אז גם כך הספירה מתחילה מחדש. אין אפשרות לתקן את זה אחורה. זאת בשל עידן טרום המחשב, ואיתכם הסליחה. אבל אני מבטיח שאלה שמרגישים שמקופחים, אני אדאג שהעיוות יבוא על תיקונו. תודה רבה. אז יש לנו חור. אלה נגעת.